שלום וברכה. תוכלי לומר לנו איך קוראים לך? שבו פנינה. ואיך קראו לך כשנולדת גם פנינה? לא. שם משפחה סחריה. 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 כן. פנינה, באיזה שנה נולדת? 1931. בעיראק, עיר קרקוק. קרקוק זה בצפון עיראק. זה יותר קורדיסטן, מה שנקרא? קורדיסטן העיראקית? אחרי זה. אחרי זה בא קורדיסטן, סלימניה, ארביל. אז זה עוד בעיראק. ואחר כך, לא, קורדיסטן אחר כך, זה כבר, כמו שעכשיו, הם נלחמים על הרוצים, רוצים זה, רוצים... עצמאות. איך אומרים את זה, זה... עצמאות. עצמאות, בדיוק. גם אז כל הזמן רוצו עצמאות. אז... אז בסדר, אני לא, אנחנו לא יהיה לנו קשר איתה. זה כן. עצמאים היינו בתוך העיר. כן. כן. את יכולה לספר לנו אולי על סבא וסבתא שלך? גרו לידכם או... כן, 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 באותה עיר. זה לא כמו פה מפוזרים כולם. כן. סבא שלי היה, זה שהיה... חורים לא שורף. זה חולפן, חולפן, לא? חלפן, נדמה לי, קוראים זה שתעסק עם, עם הכסף. כן, חלפן כספים. כספים, כן. הסבתות שם לא עבדו כל כך הרבה. כן. לא היה, לא היו עובדים. מעסיק עבודה בבית וילדים. כן. ואבא ואמא? אבא ואמא, אני התייתמתי ממש מגיל 6. אבא שלי קצת היה חולה כמה זמן ואחר כך גמרנו. ואמא טיפלה בילדים, 6 אחים היינו, אחים ואחיות. ואת בגדולים, בקטנים? כולם קטנים היו. הגדולה הייתה בת 12. ואני בת 6, והיה לי אח בן זה, בן שנה. כשאבא נפטר? כן. ואיך זה לגדול בקרקוך? הולכים לבית ספר? כן, לא כולם הלכו. כי משפחות גדולות, חלק הולכים, חלק עובדים בבית, לא הייתה אפשרות כל כך לכל, כמו כאן גם מוכרחים וללכת לבית הספר. כן. שם לפי הזה של ההורים, לפי האפשרויות של ההורים. כי זה עלה כסף? זה עלה ללכת לא, לבית לא, ספר? לא, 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 לא היה עולה כסף, לא, לא. לא היה עולה כסף, אבל היה לנו... בית ספר בשכונה שהיינו, זו שכונה כמו גטו כזה. שכונה הייתה. יהודית. של היהודים, כן. היה שם קולט, היה... גם לא היה בית חולים, אני יודעת, הייתי קטנה, כמה הייתי, היה לנו דבר כזה. אם היה משהו, מישהו צריך בית חולים, היינו צריכים לנסוע דרך לזה, בשכונות של הערבים. שם היו בית חולים. אני הייתי, למדתי רק בית ספר עממי. עד הזה. יותר אחר כך, זה לא כבר לא למדתי. ושם הייתי הולכת, היה לנו בית ספר קודם, אליאנס, סגרו אותו ועשו מזה משטרה, נקודת משטרה. ואז לא הייתה ברירה, הלכת לבית ספר ערבים של הערבים. אז הייתי... את יודעת למה סגרו? Huh? למה סגרו? עשו נקודת משטרה. לא רוצה, שם רוצה שתהיה נקודת משטרה בשכונה. כן, בדיוק שם בשכונה. בצד אחד זה טוב, כי המשטרה היא שמרה, בשביל לא שיעשינו לה משהו, הערבים. כן. ואני, כשאני הייתי הולכת לזה, לבית ספר, אז הייתי צריכה לעבור דרך הזה, דרך השכונות הערביות. ואז היו באמת... אבנים לא היו כמו שיש עכשיו מה שזורקים, אבל היו זה, היו זורקים, לפעמים מים שופכים, לפעמים קליפות של ירקות, של הבטיח, ואז היינו בורחים. בורחים כמה שיכולנו, היינו בורחים, ובסדר, לא היו מכות ולא היה משהו, באמת, אני זוכרת בדיוק בדיוק את המצב הזה, אבל זה היה קשה, זה היה קשה מאוד. היה קשה לצאת מהשכונה ולהגיע לשם. בבית ספר דווקא התנהגו בסדר, לא היה הפרש.
אבל רק, את יודעת, בשכונה, לעבור את השכונה שלהם, ועד שלהגיע לבית ספר, זה היה קשה. כמה יהודים גרו שם בעיר? להגיד לך בדיוק כמה, אמת לא יודעת, לא זוכרת. במאות או באלפים? לא, היו כמה אלפים, היו, בטח שהיו. זו שכונה גדולה הייתה, זה לא, בכל זאת לא 100-200, אני יודעת איזה, כן. כמה אלפים היו. אבל זה באמת היה, היו ברמה כמובן היהודים, תמיד הם ברמה יותר גבוהה. ואז שכונה קיבלנו אחר כך כשגדלנו קצת, אני טוב, אני לא מהתחלה הייתי בתנועה, לא בבת שש או שבע. בגיל 16 התחילה תנועה ציונית, תרורות, כמו שכתוב, תרורות. היית בבית ספר יסודי עד איזה גיל? עד גיל 13, היו רק 6 כיתות. עד 13, ואז את לא הולכת לתיכון או משהו כזה? לא הולכתי לתיכון. בגלל ש... מצב כלכלי? גם כלכלי, כן. אנחנו היינו 6 אחים ואחיות ואימא בלי אבא. כן. זה לא מה שהיה פה גם כן ביטוח לאומי, זה היה נופל על הדודים או על הסבא אם יש. לעזור למשפחה כזאת כמונו, שאימא אלמנה בגיל צעיר מאוד והילדים צעירים. ואז את יוצאת לעבוד בגיל 13? עכשיו ככה, זה לא, אני לא יצאתי לעבוד, כי עדיין הייתי צעירה. אז הייתה לי אחות, זכרונה לברכה, כבר לא, נשאר הרבה ממשפחה. היא הייתה מאוד מאוד חרוצה, היא ידעה לתפור, את התופרת. ואז אני הייתי עוזרת לה. ואז היינו, זה סיפור מאוד מאוד, זה נחמד להגיד את זה. היינו תופרות למי? למנכ״ל של המשטרה. ואז אחי הגדול, הוא עלה לארץ דרך התנועה, תנועה ציונית אמרתי לה, והתחילו, עלו על זה, והתחילו לחפש אותו. ואז קראו לכל המשפחה שלנו, אמא שלי וכל מה שנשאר אחים ואחיות. ואז אמא שלי התחילה לבכות בכי, ככה ידעה שזה הוא, אני רוצה תחפשו לי את הבן שלי, איפה הבן שלי, אני לא יודעת איפה הוא, כל מיני מילים כאלה, ואז הוא ידע שאחותי תופרת למשפחה שלו, ובאמת בזכות זה אמר לשוטר שעומד בפניו, אומר לו, ברה, תוציא, חוצה. זה היה באמת משהו לא יומן. אני אומרת פה כל הזמן אומרים שחיתות, אבל שם לא פחות היה. כן. קראנו לזה שוחד בערבית. נכון. כן, לא שילמו, אחר כך לא שילמו לנו את מה שמגיע לנו. לא שילמו? לא. העיקר הוציאו אותנו בחוץ ולא בצור. באיזה שנה אח שלך ברח? אז זה 49. בדיוק אחרי קום המדינה, אז הם התעוררו. הממשלה התעוררה, והתחילה לרדוף אחרי יהודים. כנראה עלתה קצת על התנועה הזאת, ואז התחילה, כי לפני זה לא היה את זה. כן. אוקיי. אז בגיל 16, את אומרת, שהיית בת 16, התחלת ללכת לתנועה הציונית. כן, מה זה ללכת? ללכת זה היו מתאספים כמה בחורים ובחורות כל פעם באיזה בית שהוא במחבוק. כמובן השכנים שהיו, בית גדול היה לנו, והיו, אבל היה מוזכר, כמה חדרים היו מוזכרים, זאת אומרת זרים, לא משפחה. ואף אחד לא היה יודע שבאים אליי בשביל זה. היו אומרים, רוצים ללמוד קצת, רוצים חברים הם וזהו, לא ידעו. שיש תנועה שאנחנו לומדים, למדנו שם עברית. באנו לארץ, עלינו לארץ עם עברית. כן. שמע. איך את נכנסת לתנועה? מי סיפר לך עליה? אז את יודעת, מפה לאוזן, אני קוראת לי חברים וזה, כולם, גם זו עיר קטנה הייתה, היה מאוד זה, מאוד מאוד מוכרים. כן. זוכרת, פעם אצלי היה, פעם אצל בעלי, זכרונו לברכה, כשזה, אפילו שהוא לא היה מהעיר שלי, אחרי שגמר את הבגרות, בא לעבוד בעיר שלנו. כן.
היה עבד בבנק. זה צריך לתנועה, והוא יותר חכם, הוא יותר, למד יותר, הייתה לו בגרות, שם הבגרות מי שהיה לו, זה היה יותר מאשר פה בזה, לומד את התואר שלי, באמת, באמת. מאיזה בחינה? שזה היה נדיר? אלף, מבחינה, באמת, היו לימודים טובים, למדו טוב, שנית, לא היו הרבה, זאת הבעיה. העם שם היה פשוט לגמרי, לגמרי. אז היהודים תמיד תמיד היו יותר על הגובה. אז זהו, זה מבחינה הזאת, למי שהיה לו בגרות, היא הייתה פעם אחת פה, פתחנו את השוק, קלסר כזה, כל מיני זה, היה לו תעודת בגרות, וזה ככה מצולמת בצורה יפה בערבית, ככה, ושם שלו והכל, מה שזה. וגם הייתה לו תעודה, יצאה עם תעודה מהבנק. הוא עבד בבנק רשידן, קראו לו שם. כן. שמעת על זה? לא. לא, אז זה כמו שאומרים פה, היו אומרים בנק לאומי. כן. היה בין הבנק הגדול שם. אז גם שם התנתנו לו תעודה, וכל בסדר, ויצאנו. אז אתם... את זוכרת את הקמת מדינת ישראל? שמעתם על זה? אז התחילו כל זה, זה היה ב-42, קודם כל זה היו עם זה, עם המלחמה, מלחמת העולם השנייה. כי אז איך שהגרמנים עשו מה שעשו באירופה, אז גם הם למדו. התחילו את זה, בעיקר יש עיר בעיראק, בגדד קוראים לה, היא עיר הבירה. כן. שם, האמת היא שם, זה היה, קראו לזה פרהות, פרעות. כן. ושם עשו נשמות בהם. אצלנו לא היה, אבל פחדנו. אנחנו הסתגרנו בתוך הבתים ולא עשינו שום דבר ולא עשו לנו כלום. אבל שם בבגדד, א', הם תפסו הרבה אנשים, הכניסתם לבית הסוהר והקפיאו את הרכוש שלהם, היה להם רכוש רציני, לא סתם. וכל מיני דברים כאלה קשים קשים עשו להם את זה שם בבגדד. אבל לנו... פחדנו לצאת, אולי כמה ימים פחדנו לצאת מהבית, היינו בתוך הבית מסתגרים. אמרתי לך, זה כמו גטו כזה, לא היה גדול. אז זהו זה, אז אני אחר כך לאט לאט קצת אפשיר המצב, עד שבאמת רבעו שליחים מהארץ בשביל לעשות את זה. אם אתם זוכרים מי היה שם, כמו שאומרים, תומכים במדינה, הייתה תחת השפעה, איך אומרים, זה של אנגליה, של בריטניה. ואז היו באים שליחים מהארץ, מהתנועה הזאת, הכל חשאי, אבל באים לכאן, למשל משה הלל, זה שהיה, הוא בסדר עכשיו, הוא לא זאת, לא יודעת, לא זוכרת. הוא היה יושב ראש כנסת פעם. אז הוא גם כן שליח היה בא יחד עם כמה נציגים, היו באים עם נציגים מבריטניה, והולכים לשם, היה אז מלך עוד. ומלך היה רך, לא כמו סדאם שבא אחר כך. ואז באמת עשו כל מיני מאמצים, שתהיה עלייה לגלית, קוראו לזה. עלייה בשנת 50. 50 ואחר כך המשך 51, שנתיים זה הייתה עלייה. כן. אז זהו זה, זה בזכות אנגליה, למרות שפה הייתה גם כן תחת זה שלהם, איך אומרים, תחת... המנדט. מנדט, כן, שהיה, אבל הם בזכותם גם כן, כשהכריזו על מדינת ישראל, מי הכריז? כן, שם גם כן, הצהרת בלפור, איך קורא לזה, נכון? הצהרת בלפור, בשנת 1900... בנובמבר? כפתת בנובמבר. כפתת בנובמבר, כן. אז בסדר, אז אני יודעת לכן, אז התחלנו באמת, עשתה בשקט וזה, לא נתנו לנו לקחת זה, מי שהספיק... אז בואי נחזור רגע עוד למחתרת, את סיפרת רק טיפה. מה עשו בתנועה הציונית המחתרתית הזאת? מה עשיתם? חוץ ללמוד עברית. עשינו הרבה, גם למדנו. כן.
אני לא אשכח את זה, והיינו באמת מסיבות, היינו עושים, וזה ביניהם, פעם, לא יודעת אם סיפרתי לכם, זה ביניהם, בעלי עבד בבנק, ומכובד, שם הבנק, לא כמו פה סתם ככה, כולם עובדים בבנק, שם היה מכובד ככה טוב. ואז ביקש איזה אוהל גדול, שזה יהיה זה, לצאת, לעשות, לצאת החוצה לאיזה מקום רחוק, איזה מקום רחוק שזה יהיה מורחף, רחוק מהזה שלא יגלו אותנו, והיו עושים מטווח, לראות. כן, כן, לראות עם נשק, עם נשק, עם אקדח, כמובן. אמנם אני לא יכולתי לראות, כי זה ידם שלא יחזקו. אבל לראות, היו עושים נקודת, מטרה ויורים, כי מקום רחוק לגמרי היה, שאף אחד לא היה מרגיש בו. אבל האוהל השיג אותו, אמר להם, יש לי איזו מסיבה של הקרובים, חפלה, ואני יודע. אז למדתם להתגונן, פחדתם מפרוד כזה? בטח פחדנו, פחדנו, אבל שמרנו הרבה, יותר מדי שמרנו. הנה, אני אומרת לך, אבל עלו על זה, על האח שלי. אבל בזכות אחותי שתפרה להם, וידע שזה, שידע המנכ״ל הזה של העיר, כמובן, כן. אז שחררו אותנו. זה, אני אומרת, גם זה שוחד. נכון. באמת, גם זה, כמו שפה, הרי כל הזמן אומרים כולם משחטים, משחטים. זה מאוד מרגיז. עכשיו, גם עזרה ראשונה. זה אני כן יכולתי להזריק. למדנו להזריק, לזה. אם כן, כל מקרים אמרו, אני יודעת, כי ידענו שאנחנו נשתת באיזה יום שהוא נעלה לארץ. אז גם זה היה. בסדר, שיעורים ללמוד עברית, זה לא דבר כל כך פשוט היה. שפה ללמוד. גם לעלות לארץ היו... בורחים רק דרך התנועה? דרך הבדואים שם במדבר וזה, והם מגיעים לפרס, איראן. איראן אז הייתה... אז עולים. אז הייתה ידידה, אז היה שח. זה לא מה שעכשיו, שהיא האויבת הכי קשה שלנו. נכון. על החיים בעיר, על הקהילה, היו בתי כנסת, כן. הייתה קהילה מסורתית. מסורתית ודתית, לא היו כמעט חילוני. כן. אבל פה בארץ כבר תרקו, לא יודעת. כן. אבל היו, למשל, אני זוכרת, בעלי היה הולך, מתפלל, והכל בסדר, רגיל. אבל זה לא היה ככה, בדיוק קצת כמו כאן, מה חייב להיות. כיפה, כן. היו הולכים לבית הכנסת, מתפללים, קידוש ליל שבת, מסורת, לא מדליקים, חמין עושים וזה. הכל, כן, רגיל, רגיל. חגים? יש חגים. לך איזה זיכרון מאחד החגים שם? בטח, בפסח, איך היינו שרים את החגדיה, ואיך אליהו הנביא שהיה היה יוצא אחד מהמשפחה, החוצה, ודופק בדלת אחר כך, ואמרו מי זה, אז היו אומרים, היה אומר, אליהו הנביא. אז אחר אומר, מה, להכניס אותו, לא להכניס אותו, אז הוא לא, בטח, להכניס אותו. זה היה ככה, עושים מאוד מאוד שמח, דווקא יפה. וכל רגיל, כל בשר חלב לא ערבבו, ועושים רעלה, איך אומרים איזה רעלה, איך אומרים איזה זה. זה מקום להחליף כלים, היו מרתיחים, שמים מים. עגלת כלים. כן, כן, כן. אפילו פה אני עשיתי פעם בזה, במעברה. אבל להגיע לארץ, זה לא היה פשוט בכלל, בכלל. כן. אולי את זוכרת יום כיפור, ראש השנה? בטח, מה זה, אפילו בזה, בטח, ביום כיפור, מי לא היה צם שם? אפילו בתשעה באב, שזה בכל זאת לא היה כמו כיפור. כן, אז היו כאלה שגם היו, איך אומרים, מהערב עד הבוקר, אבל גם היה טוב, בסדר היה. כן.
כן, כן, בטח. זה כל זה כן היה מסור, זאת אומרת, מסורתיים וכמעט דתיים. דתיים אפשר להגיד, אבל לא כל כך יותר מדי היו. לא יודעת איך. לא בסגנון של פה בארץ. מה שפה בארץ, בדיוק החרדים, או אני יודעת. כן. אז בסדר, אני יודעת. גם כן אנחנו, את יודעת כמה שהיא שומרת וזה, היא שומרת גם כן מאוד, ולא מערביבים בשר עם חלב, חלב. ולא אוכלים את ה... פעם את הזה, כשהם אוכלים את ה... לא חזיר, גם כן, כל ה... של הים הזה, כן, לא, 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 לא עושים את זה אנחנו. כן. זהו. ובארץ זה, זה גם סיפור היה. לא פשוט. כן. אז בואי נגיע באמת לעלייה. כן. או רק, לא שאלתי אותך איזה, באיזה שפה הייתם מדברים? ערבית. ערבית. ובאליאנס למדו בצרפתית? אבל אני לא למדתי באליאנס. לא סגרו למדתי. כבר, כן. כן. כן, למדו צרפתית, כן. אבל שוכחים, אם לא ממשיכים בזה, ועלי ידע את זה, כי הוא כן למד באליאנס בהתחלה, כי הוא יותר מבוגר מני. כן. הוא למד קצת. וקשרים עם ה... ערבים מסביבכם היו לכם קשרים, קשר? כן, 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 היו קשרים, היו קשרים, היו מחליפים ביום כיפור, איך היה, שהיינו צולחים להם, לא, מתי היינו מחליפים? אוף, שכחתי. אה, אולי בכיפור. היו מחליפים את הכיפור, נדמה לי מוצאי כיפור. אה, אולי במימון. היו שולחים לנו לבן וזה, כן, כאילו, ואנחנו שולחים דברים אחרים. לא, היו בסדר, פסח, צודק, מוצאי כפסח, כן. והמימונה כזה. כמו מימונה, טוב, שם הזה שלנו, לא כמו במרוקאים, שם המימונה הזה הייתה, היו הולכים לשדות. ועושים זה, עושים סיר אורז עם העלים האלה שגפן, של עלי פזיל הזה. אז במקום לעשות כזה עלי גפן, היו חותכים יפה בתוך, עם האורז, היו קוראים יפרה ונפלס, זאת אומרת, נגמר החג, כאילו פירקנו את החג. היו אוכלים לשדה, ונחמד היו כזה ככה, כן. חברה כזאת, כן. ואז אמרת שהגיעה שנת 50, שנת 51. אנחנו 51. את כבר נשואה? לא, לא. לא. אף הצעירים, כל הצעירים שהיו, אף אחד לא התחתן. כולם חיכו לארץ, להגיע לארץ, אבל פה להתחתן. רק אחרי שנה וחצי פה התחתנו. אז אתם שומעים, איך אתם יודעים שהסתדר העניין של העלייה? אז שוב, אני אומרת לך מזה, מה שסיפרתי לפני זה, כי היו שליחים, זה לא סתם באנו ככה והתאספנו, היו שליחים. שבאו והודיעו לכם. שליחים שזה היו נפגשים מכל הערים, נגיד בבגדד, במוסול, היו ממש זה, היו ממש הרבה צוחים. את זוכרת את זאת שושנה ארבילי אל מוזלינו? כן. וזו הייתה בת הדוד של, של, של בעלי. כן. היא הייתה במוסול, ולמדה, והייתה מורה לאנגלית, ושוב היה גזר דין מוות עליה, שאם יתפסו אותה. והתחילו ממש לעשות מאמץ ולשלוח. חיפשו, בדיוק המילה, נכונה. כן, אחרי, כי אז כנראה עלו גם כן על התנועה. ומי שהיה בתנועה, אז תפסו אותו. היה, אני יודעת, בן דוד שלי, שהיא תפסו אותו, והוא היה הרבה מאוד זמן בבית סוהר. אחר כך אני לא זוכר, לא יודעת איך. כל מיני פרוטקציות, אני יודעת, ואז שחררו אותו אחרי הרבה שנים. כשהיה, נזהרתם יותר? ודאי, ודאי, כל הזמן פחד היה. לא יודעת, אני אפילו עכשיו אני מתארת לי איך היה, איך עשינו, איך הצלחנו ככה לעשות את התנועה הזאת בחשאי. זה לא היה כל כך דבר פשוט, באמת. כן. תתארי לך, היה לנו בית גדול, והיה חלק ממנו כמה חדרים מוזכרים. כן. לאנשים לגמרי זרים. כן.
ואף אחד לא ידע. היינו נכנסים לבית, ככה שני חדרים גדולים, את יודעת, לא משפו כל כך הרבה חדרים. חדר אחד גדול ומשפחה גדולה הייתה בפנים. אבל אנחנו יותר בפנים, והיו נכנסים אליי, כמה חברים, בחורים, בחורות, ולא ידעו כלום. אף אחד לא ידע מזה. אמא ידעה? אמא שלך ידעה? כן, בטח. אמא שלי, אבל... אמא שלי, אחים שלי, כולם ידעו. אבל הכל, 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 איך אומרים את זה? בשקט, בשקט, כן. לא. ואמא הסכימה או שהיא אמרה לא הייתה לה ברירה, היא לא הסכים. איך אחי נסע? למה היא הסכימה בכלל? היא באמת לא, לא, לא הסכימה, כי זה היה מאוד מאוד יקר לו, הבן שלו. אבל לא הייתה ברירה, מה אפשר לעשות? היא ידעה כבר את המצב, היא ידעה כולנו רוצים לעלות לארץ. וחיכינו למשיח, כמו שאומרים, כמו שאמרתי לך, איך שבאו שליחים מהארץ, ושליחים מאנגליה, והמלך, כל זה עזר ואישרו לנו את הזה, את ה... ואז מה קורה? ואז הגענו לארץ. איך מגיעים, אתם טסים מקרקוק, או צריך לבוא לבגדד? לא, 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 בגדד, לא היה בקרקוק, זה תעופה, היינו צריכים לנסוע לבגדד, שם היה בית הספר, החסנו אותנו עד שתארגנה הזה, ונסענו דרך פרס, איראן. אבל מכרתם את הדברים? זוהר. הצלחתם למכור? לא כולם. הרבה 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 אנשים לא הצליחו למכור את הרכוש שלהם. בכלל בכלל. וזה בעצם כמו כאן. הערבים שברחו, שאירו את הרכוש שלהם. אותו סיפור היה בדיוק. כן. ואנחנו הצלחנו למכור את זה, את הבית שלנו. ומה נתנו לו? גרושים. ומי בא שם, באו מישהו בא עם עזים ועם זה, היינו מתפוצצים לראות את זה, עם עזים ועם זה, וזה בסוף מה אכפת לנו, לקחו לנו כמה גרושים בשביל העלייה, בשביל הטיסה, זה כל מה שהיה. זהו, תקווה לטוב. כל העיר ביחד, כל היהודים של העיר נוסעים ביחד, באיזה הסעה מאורגנת, או שכל אחד לבד? כל אחד לבד, אבל היה בקרקו גם אמרת לך שלא הייתה, לא הייתה אוכלוסייה גדולה. כן. אז כמעט כולם יצאו יחד. אני יודעת, אצל זה, הדוד שלי וסבא שלי גרו יחד, הם תמכו בנו הרבה בזמנו. כן. אז הם לא מכרו, לא הצליחו למכור. לפני שמכרו, גמרנו, עזבו את הבית ככה עכשיו. והרבה הרבה הרבה אנשים לא הצליחו למכור. כי היה איזו תחושה שצריך למהר, ולצאת? לא, תראי, ברגע שנתנו את האוקיי לצאת, אז כל אחד, כי חיכינו לזה. אחרת בעלייה, אני לא יודעת אם בכלל היינו יכולנו לעלות, אם היו מקפידים, אם היה משטר אחר. לא היה מלך שהוא שכנעו אותו בקלות. זהו, זה המזל לפחות. אז נסעתם לכיוון פרס? כן. או לבגדד. טיסה, כן, בטיסה. לבגדד, ומבגדד בטיסה לפרס. כן, כן. ובבגדד איפה הייתם, איפה חיכיתם לטיסה? בתי ספר היו שם, מלי שמו, עשינו לא הרבה נשארו שם. בשביל רק כדי לעלות לארץ. כמה ימים? לא, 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 לא. כמה, אני יודעת, שעות, אני לא זוכרת שזה ימים, כן. אבל בפרס גם כן לא, דרך פרס, כן. גם בפרס לא נשארנו. כן. דרך פרס, כי אי אפשר היה, כמו כאן, לא כל אחד נותנים לו לטוס מעל הראש שלו, כל מדינה. נכון. אבל שם אישרו את זה, נתנו לנו ללכת דרך, לעבור דרכם. דרך פרס, עצרתם בפרס? ישר, כן, לא, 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 לא ירדנו. לא ירדתם? ירדנו ישר לעתלית, אנחנו הגענו לעתלית. יש שער עלייה, היה. כן. ויש עתלית גם כן באושה. כן. אז אנחנו הגענו לעתלית. לא עצרתם בקפריסין. לא, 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 לא. עתלית, הם גרים בחיפה, והבן שלי לקח אותי שם לראות את הזה דגם של מה שהיה שם. היה אולם ענק, ענק גדול, עם מיטות של הסוכנות. היו שם, מה שהיה, מה שאני זוכרת גם כן.
ואז עד שאנחנו היינו הולכים לקחת צלחת, נתנו לתת לנו אוכל, אוכל לא טעים לנו, שעוד איזה היה משהו נורא. אבל המעניין היה, כשאמרת לך אחי שבא לפני, הם ישר גייסו אותו, היה בצבא. עכשיו, איך הוא ידע שאנחנו הגענו לארץ? כנראה הצבא היה לוקח את העלייה, הרי זוכרים שזה הייתה כל כך מדינה קטנה ואיזו אוכלוסייה. אז היו כנראה, הצבא היה לוקח מהזה, מי בא, מי לא בא, שמות. ואמרו לו שהם באו, הגיעו, ובא לאן לקחת אותנו, שחרר אותנו באמת פחות משבוע. יצאנו, אנחנו מעטלית, ויש כאלה חודשים נשארו שם. איפה ייקח אותנו? בירושלים, כמובן. בירושלים. מה יש לך בירושלים? יש לך דירה? לא. אז למה בירושלים? מעברת אלפיות קוראים לה, קראו לה. אני לא יודעת עכשיו אם יש דבר כזה מעברה, אם יש בכלל, אין לי מושג. אבל היה לי דוד, אח של אמא. הוא עלה עלייה בלתי לגלית גם, בלתי, לא יודעת, נדמה לי שם לא היה כל כך קשה, אז בשנות ה-30. כן. הייתה עלייה, שני דודים בעצם, דוד אחד היה בירושלים ואחד היה בתל אביב. אז הוא היה לפעמים מתארח אצלם וזה, אז כאילו יש לנו משהו שם. אבל שערנו, לא, הם לא פלשו על איזה בית או משהו כזה, היה להם חדר אחד, לא מוזכר וזה. בסדר, הם היו אנשים, דוד אחד, והיה נשוי, לא ילדים גם כן, אבל היו שמחים בחלקם, היו בסדר. אז אתם הגעתם למעברת תלפיות. תלפיות, כן. בשנת 51? 51, בפסח בדיוק. אבל פסח היינו במעברה, מה נותנים לנו לאכול? מצה עם ביצה יבישה כזאת, ביצה קשה. תאמין לי, אני זוכרת את זה לפעמים, אני צוחקת עכשיו, אני עושית כזאת. המעבר הזה, לפי מה שאת אומרת, המעבר היה קשה. מאוד, מאוד, מאוד קשה היה המעבר. עם כל הפחד וזה שם, אבל היה לנו בית, ישנו כמו שצריך, בית עם אבן, לא ככה סתם בצריף מפחות. תאמיני לי, אני זוכרת, זה מדבר הזה, הרבה קיבלתי גם מחלות מזה. קודם כל, היה בחורף קר, כמו פריג'דר, צריף מפחון. ובקיץ היה כאילו תנור, לוהט. והבן שלי הגדול היה נולד במעברה. נולד במעברה, התחלתי במעברה, כן, אחרי שנה וחצי. כן. ושנה שלמה היינו נשואים, ובינתיים נולד הזה, גם הבן. וואי, אני זוכרת את זה, זה כל כך כאב לי, מסכן בשבילו, לצערנו, הוא היה מסור מאוד. אז היה, ומים אין. צריכים להביא אותו ממרחקים, שירותים אין, ואז הלך היה הולך, ואז לפני זה נתנו לו מישהו, עשה לו טובה. למי? לבעלך? כן, לתת לו צריף, כי הייתי עם המשפחה קודם. כן. הוא היה בכלל מקום אחר, אז הוא בא בשבילי כאילו לזה, לירושלים. אז בסוף נתנו לנו מישהו שיהיה לו צריף, כנראה גם, היו עושים גם פה פרוסקסיות יש וזה, מאיפה שהיה לו צריף פנוי, חבר שלו לא יודעת מי היה. אז הצריף הזה עברנו, כשהיינו נשואים כבר, אז עברנו okay. לצריף. איך הוא היה, את יודעת, בזה, היה זוכרת רמת רחל, הרי זה מעברה הייתה קרובה לרמת רחל. ושם היה מביא, היינו הולכים, טיילים לשם עד שם, והיינו מוצאים כל מיני של הבנייה, כל מיני, למשל ככה, לא יודעת איך זה, כמו קיור. הוא בא, בעלי בא ובנה מטבחון קטן. כי הצריף היה כל כך קטן, אז משהו קטן, וזה היה, עשינו כמו קיור, חתיכת זה. קרשים בשני מקומות, וכאילו שיש, ובאמצע, וקנינו כזה דוד, זה, היינו מחממים, מחממים את המים, ושמים שם, והפרימוס, כן, ועוד משהו היה, קראו לו למפה. יותר. השושית.
איך? השושית. לא, זה אלפנוס. כן. אבל יש עוד משהו יותר מהאלפנוס. למפה, למפה קראו לזה. כזאת ככה זכוכית, ולמעלה זכוכית כמו המנורה של זה הייתה. כן. כן, הייתה נותנת אור מספיק, שם למדנו. לא היה חשמל בכלל, גם בחוץ, גם פה. אז זהו זה, ואז בנה לנו את זה, ואחר כך היה סולך סוח, כשנולד הבן, אז מה לעשות? זה תינוק, איך הוא יסבול? אנחנו גדולים, איך שלא יהיה. היה קונה, זה לא הייתי שמעת על זה. היה הולך למרחקים להביא מים, שני דלעים מים, באמת זה היה קשה, לא סתם. והיינו, היה לנו קצת סדינים, מגבות, היינו מרטיבים ותולים, חלחלון אחד היה כזה ככה. היינו תולים אותו, תולים את זה כדי לעברר קצת את הצריף. אבל האמת היא לא נשארנו הרבה. שנה וחצי הייתי עם המשפחה, ושנה פה לבד היינו, נסינו. אבל פה גם סיפור יש, וזה אחר כך איפה עברנו. עברנו לדירה של ערבים. זה לא יומן, היה אפשר להגיד ארמון. ופה גרו שלושה דיירים בתוך הבית הזה. אז אחר כך נותנים, מהסוכנות היה נותנים קצת כסף, נתנו לנו זה 1,500 לירות, אז לירות היו. ולשבור את הראש זה לחפש ומשהו, בדמי מפתח קראו לזה. כן. איפה מצאנו את הבית הזה עם שלושה דיירים, פשוט בתוך הזה. אז לא השתוו, הדיירים האלה לא השתוו. ואז שאנחנו באנו, אז בעלי אמר להם, כי היה חצר ענקי, דירה מיוחדת, ממש ארמון הייתה. ואז הוא הרבו בשביל השטח, אדמה. הוא רוצה זה הרבה יותר, ושנראה פחות, ואז למה אתה לוקח יותר? אז הוא אמר להם, תראו, כמה שאתם רוצים, כמה שתתנו לי, אני לא אכפת לי. העיקר שיהיה שקט, אמר לי. אז הוא באמת, אחד ברח, רצה איזה מאלוהים שאנחנו באנו, הוא רצה, כי לא היה בסדר עם השכנים, ושניים, הם היו בסדר יחד איתנו, אבל לצערי, לא עזקנו מעמד שם, למה? תגידי, למה? זו שאלה, למה? כי הבניין היה כל כך יפה, כל כך יפה, אני אמרתי לך, זה בניין גדול ומיוחד, באמת ארמון. אז היה שר האוצר, אם אתם שמעתם, כי אתם צעירים, שר האוצר, שראו לו זה, לוי אשכול, היה גם ראש ממשלה אחר כך. כשהיה שר האוצר, אז הם רצו לקחת את הבית הזה בשבילו. ואז שכנעו אותנו, ותקחו, ניתן לכם כסף, תעשו עוד זה מקום אחר, ודמי מפתח, 4,500 לירות נתנו, אני זוכרת את זה מצוין, לירות. אז מה נעשה? אמרתי לבעלי, אני לא מוכנה כבר יותר ללכת לדירות של בדמי מפתח של הערבים. אני לא רוצה. אם אני כואב לי את האמת, אני אומרת. אם אני כואב לי לעזוב את הבניין הזה, לא שלי היה, הרי הבניין שבאתי ככה לראות אותו כל כך. אז מה אני אלך עוד פעם שיחאב לי את הלב אם מישהו יעשה לנו אותו דבר? הם בטח ראש העיניים שלהם בזה, ערבים, לא רוצה יותר. ואז אנחנו חיפשנו דירה, איפה? בית הקרי. דירה קטנה, אבל נכנסנו לחובות, בקושי אז המשכורות לא היו גבוהות, ואחר כך נולד עוד השני, וזהו, שני ילדים שיהיו בריאים מכל ילדי ישראל, לטפל בהם, לגדל אותם, זה לא היה פשוט. ודירה הייתה קטנה, היינו שם איזה 11-12 שנה, ואז אמרו, פה יש התוות, עוד לפני מלחמת ששת הימים. ואז אנחנו באנו לכאן. עזבנו את בית הקרן, כדי שיהיה טוב לילדים קצת פה, בכל זאת דירה יותר מרווחת. כן. כן. קריית יובל. לא קריית, קריית מנחם פה. קריית מנחם. כן.
הרגשנו בבית, אנחנו מאוד מאוד, כי אנחנו מאוד רצינו לעלות, זה כן, אבל הם חיים קשים היו. כן. ואת יודעת, חלק מהיהודים היו מפונקים, הם מאוד מאוד קשה לקחו את זה, אבל אנשים כמונו, כמו שהרבה בחורים צעירים כולם כאילו, הם קיבלו את זה מובן מאליו. כן. היו יודעים שהיום חיים קשים יהיו פה. היו מלמדים אותנו שזה בארץ יש, קוראים לזה קיבוץ גליות. באים מכל העולם כמעט. אם זה זה, ברוך השם, אני אומרת, אני כולם אומרים אחד פעם, אפילו אשכנזי, היא אשכנזיה. אשכנזים, הם לא אוהבים את הספרדים, המזרחים. ההורים היו, אם היה, הייתה, היה בחור מביא בחור אשכנזיה, היו כועסים עליו ולא רוצים, ולהפך. אז פה טוב, אחר כך, אז כבר אנחנו באנו ישר, שנינו היינו מזרחים בעיראק, כן. לא היה זה, אבל אחר כך הילדים שלנו, זה כבר הם עובדה, אם הם ברמה אחת, אז מה ההבדל בין אשכנזים למזרחים? אני חושבת שכל, הכל, איך אומרים את זה, הכל זה כאילו רמה של אשכנזים ורמה של הזה, של הספרדים. יש כאלה שבאמת ככה לא נחמד להיות איתם בחברתה, וגם מצד השני, אותו דבר. אז בסדר, הנה את רואה איזה אישה יש לי, איזה קלה נהדרת. אז זה בסדר. אבל היו כאלה שהלכו לקיבוצים גם. היו לנו חברים שהלכו לקיבוצים. והיה להם טוב? כן, היה להם טוב. כי שם גם חיו יותר טוב, היה להם חדרים מבניין, זה לא צריף, ורמת הכלכלה הייתה שם טובה, היה להם הכל, היה להם לא כמו אצלנו. אצלנו, את יודעת, אז היה מנות שהיו נותנים. היה צנה. צנה, לא סתם צנה, מדרגה ראשונה. אנשים היו מנות, אם נותנים להם עוף, היו מוכרים את זה, כשאין להם לחם לאכול. כי היה מאוד מאוד קשה. זה כמו שאומרים, לפעמים אומרים, הכנס ג'וק בראש. הכנס לנו ראש שלוחים לארץ ישראל. שם המקום שלנו, ולא פה עם כל עם הערבים שזה שונאים אותנו. אז אתם בשביל זה, אז כולם התעוררו. כן. התעוררו כל הצעירים, אבל אמרתי לך שוב הצעירים והצעירות. והמשפחה הכי קרובה היא חיסתה עלינו, לא זה. כן. למשל אצלי בבית היה שם, היה מרתף, מרתף גדול גדול, מתחת לחדרים, שם היינו עושים את זה. את הלימודים, ומתפטפטים, ועושים כל מיני מה שצריך. כן. כן, זה היה טוב. ואף אחד, אמרת לך, היו שני שכנים שבכניסה, הם בכלל לא ידעו כלום. היו כאלה יותר ממש, יותר דתיים, והיו רושמים את זה. ספר תורה, לא יודע במה היו רושמים איזה, תשימו. והיו כאלה לא כל כך, נגיד היה באים מרשם האוכלוסין, והיו שואלים את האמא בבית, ואמרו לה, בין כמה זה, בין כמה זה, והיא זורקת מספרים ככה, לא בדיוק. נגיד את הגדול עשתו אותו קטן, הקטן גדול. התעלמנו מזה, אני יודעת, זה לא כל כך טוב, אבל התעלמנו מזה, לא אכפת לנו. כי אחרת, נגיד אחי, הוא היה רשום צעיר ממני. אם היה רשום את הגיל האמיתי, אז היה צריך ללכת לצבא. אז ככה לא הספיקו לקחת אותו, והיא גם כן היא שמחה שהבריחו אותו, כדי שלא ילך לצבא. הצבא העיראקי. הצבא העיראקי. אבל תראי כמה טיפשים היו שם. עכשיו, מי שהיה גומר בגרות, לא היה הולך לצבא. כן. ומי שלא גמר בגרות, היה צריך ללכת לצבא. ומי שלא רצה לצבא, היה צריך לשלם כסף. לבדות את זה, קראו לזה בדל. לבדות את הצבא בכסף. היו נותנים 50 דינר. תדעת מה זה?
אז הוא אמר לי... בדרך כלל, היהודים בדרך כלל ניסו לצאת מהצבא. אני לא יודעת אם זה כולם, אמרתי לך, כל הצעירים התעוררו יותר, ואחריהם הלכו, מה יעשו המבוגרים כבר, אין מה לעשות, כולם אחר כך עלו אחריהם, וחיו, כמו בגדד, היו כאלה יהודים עשירים בצורה לא נורמלית, רחובות, היו רחובות שלמים על שמם, מלא בתים, עוזרות, הרבה, וכל זה קראו תג'מיד, תג'מיד בערבית, יעני, להקפיא את זה, כל זה. כל זה נשאר, נשאר בשבילה. כן. אז לכן פעם אמרו, אם פה רוצים את הרכוש שלהם, שיתנו שלמדינות ערב שישאירו את הרכוש שלהם, שיחזירו להם. כן. אני לא יודעת מה יוצא מזה, זה דבר לא כל כך פשוט. כן. נגיד הקובה, זה מפורסמת של העיראקים. כמה צורות, פעם עם במיה, פעם עם סלק, עם דלג, חמוץ מתוק, ומלא אותם טוב, וזה, ובאמת שיהיו בריאים כל הנכדים, פלוס הבן שלה שיהיה לבריא, שיצליח ושעבור לכל בשלום. אז הוא בא לארץ בחופש, ואני מכינה בדרך הכלל, ואמרת לו, אולי תחפש איזה מקום שבוחרים, איזה מסעדה שבוחרים קובה. כן, אחד לא מסע למטוס. הכנת לו קופסה למטוס. כן. בשנה שעברה. אתם מספרים מרק חיטה. יש חיטה גם אני עושה. זה במקום מרק. כמו חמין עושה את זה, כאילו, כן. במקום אנחנו אוכלים מרק קודם, את המנה הראשונה. אחר כך מנה שנייה, כמובן ממולאים הייתי עושה, דגים וכל מיני דברים, אני לא יודעת. אני גם הייתי יותר דברים מהארץ גם הייתי לוקחת. כי אני בדיוק, אנחנו למשל פה, לא כולם אצלנו בעיראק היו עושים מנות מנות. היו עושים כל מיני דברים, שמים על השולחן ובאים ולוקחים ואוכלים. אבל אצלי זה מנות, אצלי זה קודם כל זה... ‫כמו בקיבוצים, כמו בארץ, ‫בדיוק כן. כמו מה שאוכלים. ‫מה את, את עושה היום, ‫שאת אומרת לעצמך, ‫זה אני מהמסורת של, של בית אבא ואמא. ‫לא רק בבישולים, במנהגים, ‫יש מנהגים שאת... ‫ראש השנה. ‫במה את שומרת, את... במה את עיראקית ב... ‫את יודעת מה? ‫היום, שם במועדון, יש לנו... איך להגיד את זה, כל שעה יש משהו אחר. קורס חוגים. לא... חוגים. חוגים, בדיוק, כן. יש לנו למשל, מאוד נחמדה, אני מאוד אוהבת את האחד, שהיא נותנת לנו מדעי המוח. את יודעת מה זה מדעי המוח? שזה זיכרון לזכור מה שזה. דיברו דווקא על הנושא הזה גם כן. דיברו על זה, איך הילדים, איך לחנך, איך לחנך את הילדים, איך הילדים יצאו מוצלחים, איך כל מיני, כל אחד משהו. תראה, שם, בלי עין רעה, בלי עין רעה, אני לא שחס חלילה, אני באמת, כולם, את יודעת, רובם הם דתיים. אבל אני כל כך משתווה עם כולם, תראה, אני גם מסורתית, אני לא מזה שלובשת ככה, מלובשת תמיד ארוך גם. אבל כולם מעריכים אותי, באמת, הם מדברים וזה, ואני מדברת איתם. אז משהו לכולם, יש להם הרבה ילדים, לרובה. אבל לי יש רק שניים. אבל תמיד, תמיד אמרתי, השניים האלה שיהיו בריאים עם כל ילדי ישראל. כל אחד, איך אומרים את זה, תלוי איך, איך גדל, איך, יש לך תנאים. לא כל אחד רוצה שיהיה לו הרבה ילדים. כן. כוחות צריך, לא יודע, זה יהיה פרנסה, לא היה מי יודע פעם. אז דיברו על זה, ואז אמרו, איך לחן, איך הילד יכול להיות מרוצה מאמא, איך אמא צריכה להתנהג לילדים. אז כל אחד, אני למשל, אני אומרת שצריך לכבד את הילד, צריך להקשיב לילד, מה חסר, אם הוא אומר משהו חסר לו, או מישהו עשה לו לא טוב בגן או בבית ספר, וזהו, וכל אחד ככה, משהו כזה אמר. אז בדיוק כמו שאת שואלת בדיוק, זה נחמד כזה, כן. אז זהו זה, ואז אנחנו, אחת שבאנו, אחר כך באנו לבית הכרם, ושם שוב הדירה קטנה, וילדים גדלו, ואני רציתי שכל אחד יהיה לו נוחיות, רק שני חדרים היו.
אז אמרנו, נבוא לכאן. וכל זה היה אז דבר לפני הרבה שנים. מעניין גם בבית הקרם שלחנו, קראנו לזה בית אחרון, לא, בית הבודד. כי היה, מתי זה היה? עוד ב-67 האוכלוסייה הייתה קטנה, זה לא... לפני 67, ב-66. כן. שנה לפני 67. האוכלוסייה לא הייתה עוד גדולה כמו שעכשיו, אחר כך כל זמן, ברוך השם, שיהיו בריאים כולם באים מכל הארצות. ואז הייתה, התחילו לבנות בית על יד, זה קרוב מאוד לזה, ליד שרה. עוד לא היה יד שרה ולא היה, זה בית ספר, כן, כי אז נכון, הילדים שלי היו שומעים את הפעמון ויוצאים עד כדי כך בית ספר. אבל היה כבר דירה קטנה הייתה, ואז שוב בית בודד היה בנו אותו, מיתון, הנה בדיוק תורה, טוב שזה עוזרים לי לפעם. המיתון היה ודירות לא נמכרו, שאנחנו באנו ב-66, כולה 4 דירות היו פה. ויש לנו למטה מקלט יוצא מן הכלל. בדיוק ה-67, אז התחילה המלחמה, ואז מנבי סמואל התחילו לראות פה ורואים את הרקטות, וזה, וואי, איזה פחד. אמנון היה בן הצעיר, היה קטן עוד, ושני היה קצת יותר גדול, ומפוחד עליהם שלא יצאו, שלא זה. נכנסנו למקלט, אפילו שכן אחד היה רווק, הוא לא היה פה בגר. אז היינו רק 3, ירדים למקלט, ובאו מכל השכונות, אין להם, אלה שם, אין להם מקלטים. היו באים גם כן לזה. זה היה סיפור באמת מלחמת ששת הימים. סיפור לא פשוט. מסר, כן, שיראו את הסרטון, ושתודה לאל, עכשיו המדינה שלנו מתפתחת יפה. ונתפלל שכבר לא יש שעת שלום, אולי ננוח קצת מכל המלחמות. וזהו. תודה רבה לך. תודה לך. תודה רבה ששיתפת אותנו.